אהלן חבר'ה, אני פוגש אתכם אחרי שכבר זיהיתם לפי end, לפי סימן ה-end שאנחנו בפעולות יצירתיות, זיהיתם שאנחנו בסוג של שני נעלמים, כיוון שיש לנו 7, 8, A ו-B, הצבתם ויצא לכם מפלצת כזאת שמי יודע כמה זה 9 כפול 7 בריבוע ומינוס 12 כפול 7 כפול 8. אני רוצה להראות לכם שאם אנחנו מסדרים את המשוואה העליונה, או את הצד, את המונה, אנחנו מזהים שיש לנו פה נוסחת כפל מקוצר. 9a בריבוע ועוד פחות 12ab ועוד 4b בריבוע. האם יש שורש ל-9a בריבוע? כן. 3a. האם יש שורש ל-b בריבוע? 4b בריבוע? 2b. האם מינוס 2 כפול a כפול b מינוס 2 כפול 3a כפול 2b נותן לנו 12a? מינוס 4 כפול 3 מינוס 12. אכן, מה שכתוב באמצע. כלומר, עומדת בפנינו נוסחת כפל מקוצר. אז נוסחת כפל מקוצר, שהסימן שלה הוא מינוס, תיתן לי את זה בריבוע. חלקי, אני יכול להוציא גורם משותף. במקום 12a מינוס 8b, אני יכול לכתוב 4, ואז אני מחלק את כל האיברים שנמצאים במכנה ב-4. אני משאיר מזכרת בחוץ. כלומר, 3a, 12 חלקי 4 נותן לי 3a, מינוס 8 חלקי b נותן לי, מינוס 8b חלקי 4 נותן לי מינוס 2b, שזה בדיוק מה שיש לנו למעלה. אז בעצם אנחנו יכולים לצמצם, וכל המפלצת הזאת מותירה אותנו רק אם מונה 3a מינוס 2b, לא להכפיל אותו בעצמו, כי אנחנו צריך גם לחלק אותו אחר כך בעצמו, חלקי 4. אם נכתוב את זה בצורה מסודרת, 3a מינוס 2b חלקי 4. פה אנחנו כבר יכולים להציב את ה-7 ו-8. כלומר, תמורת המספר הראשון, הציבו 7. תמורת המספר השני, הציבו 8. a הוא הראשון, b הוא השני. 3 כפול 7 פחות 2 כפול 8 חלקי 4. 21 פחות, שזה יהיה בולט, פחות 16 חלקי 4. 21 פחות 16 הם 5, כלומר 5 חלקי 4. אנחנו רוצים שלם. 0 בטוח לא, חצי הוא שבר, 8, אנחנו רוצים סליחה שלם ו, משהו שהוא מעבר לשלם. 1 ו, כלומר 1 ורבע. 5 נכנס, 4 נכנס פעם אחת ב-5, ולכן יש לנו 1, ושארית של מונה אחד מתוך ארבעה שברים במכנה.